שלום לכולם וברוכים הבאים בחזרה למרכז לחקר האמת. לא התראינו זמן מה בגלל שהייתי צריך לטפל בהרבה מאוד דברים בחיים האישיים שלי, שהייתי צריך קצת לקחת הפסקה אחורה ולקחת את הזמן הפרטי שלי לדברים האישיים שלי שאני עובר כרגע, עכשיו אני יותר ימשיך לעשות תכנים במהלך השנה כמובן. עכשיו אני יותר מוכן, יותר ערוך. כמובן שאני אמשיך לעשות את מה שאני עושה כל עוד אני חי ונושם, כמשהו שאני צריך לעשות, כמשהו שאני יודע שאני צריך לעשות, ואני יודע שזה הדבר הנכון לעשות. בין אם אנשים לא אוהבים לשמוע את מה שאני אומר, בין אם אנשים, איך שהם מגיבים רגשית, נפשית, מנטלית, זה לא מעניין. ואני אמשיך להגיד את הדברים איך שהם במציאות, וכמה אנחנו חיים כקולקטיב, פשוט באשליה טוטלית. אנשים נאבדים בתוך רבדים ואשליות וסיפורי אגדות שהם עדיין חיים בהם, ובגלל הדיס-אינפורמציה שיש וגם האובר-אינפורמציה שיש, כי אנשים לא יודעים איך להבין בין אמת לשקר, בין מה אמיתי בין לא, והם לא יודעים איך להבדיל בעצם בצורה נכונה ובצורה ביקורתית, שיפוטית, נבונה ובצורה בריאה. הם לא יודעים לעשות את זה, וזה מה שאני מלמד בערוץ הזה, איך באמת לחשוב באופן עצמאי, בלי להיות קשור לאף דעה או אמונה שאנשים עדיין קשורים באופן שיש להם איזשהם בלוקים נפשיים שהם לא מוכנים להוריד מהם. קודם כל אני רוצה להזכיר, האתר אני עובד עליו, אני אעבוד עליו כל השנה עד שאני אקים את האתר כמו שצריך, אז תהיו בסבלנות. כל מה שאני עושה, כל העבודה שלי תהיה מרוכזת באתר. כרגע זה בעבודה ואני לא רוצה כרגע לעדכן לגבי זה, כי זה עדיין בתהליך, והרבה מאוד דברים מתרחשים מאחורי הקלעים. כמובן, גם דברים אישיים, גם דברים שקשורים לפרויקטים שלי בעתיד, שאני מתכנן להוציא. ויש כמה בדרך כמובן, שאני עדיין לא מעדכן עליהם, אבל כמובן אני יוציא עוד ועוד פרויקטים נוספים. הספר שלי עדיין כמובן זמין באמזון, מישהו שרוצה ללמוד את הגישה שלי לגבי הדברים, ורוצה לקבל ייעוץ והכוונה וכלים מעשיים, לעשות עבודה עצמית, עבודת צללים, לעבוד עם עצמך, להגיע לתכלית שלך, להגיע למה שאתה באמת הגעת לעשות פה, ולמלא את הפוטנציאל האמיתי שלך. אם אתה רוצה את זה, אתה מוכן לקחת חלק בזה. כמובן שאני ממליץ לאנשים לרכוש את הספר וללמוד את זה. כרגע הוא מזמין רק בשפה האנגלית. אני מקווה שבין הימים גם אני איכשהו גם יתרגם את זה לעברית, וגם אני אוציא עוד אולי ספרים נוספים, בנושאים נוספים בהמשך. קודם כל אני גם התראיינתי אצל כמה אנשים, אם אתם לא שמים לב, באנגלית. אני משתף את מה שאני רואה פה, כי הרבה מאוד אנשים בעולם הם לא מבינים מה הולך פה באמת, והם מרגישים את הפרד ומשול גם מחוץ למקום הזה שנקרא ישראל, כן? מה שכל הבולשיט הזה מתרחש פה במרכז העולם. אבל זה בעצם מורגש בכל פינה בעולם, עד כמה אנשים לא מלומדים, עד כמה אנשים הם עדיין כלואים בתוך דיס-אינפורמציה ובדיאלקטיקה עצמית, בניגודים. הם בעצם לא רואים מהאויב האמיתי, הם לא מסתכלים במראה, הם לא מבינים שהם נלחמים בעצמם, הם פשוט האויב של עצמם, לא רק של האחרים, ולא רק יוצרים לעצמם אויב חיצוני, שאנחנו בעצם אותו זן אנושי, אנחנו פשוט נלחמים אחד בשני בגלל
איזושהי אמונה ואיזושהי אשליה, איזושהי הזדהות עם דגלים או דברים כאלה. ואני דיברתי גם לגבי זה ברעיונות שעשיתי עם האנשים האלה. אני אומר איך שזה, איך האנשים עדיין פשוט, הם כלואים בתוך זה. הם פשוט כלואים בתוך זה. כפייה, אלימות, זה נהיה בסדר, ורצח ילדים, נשים, חפים מפשע, זה גם בסדר, וכל הסגידה הזאת של הדגל, לאום, מדינה, או חלקת אדמה, או שלא תקרא לזה, תגיד שכתוב בספר שזה האדמה שלנו, זה האדמה שלך, זה פשוט ילדותי. אנשים לא מבינים שהם עדיין תקועים בתוך הדוגמה הדתית הזאת, וכל גם נוצרים, גם מוסלמים, גם יהודים, כל אלו, זה בולשיט, זה פשוט בולשיט. הם לא מבינים להוציא את התועלת בתרבויות האלה, להוציא את הדברים הטובים, ולהרחיק את הדברים שלא צריך. הם לא מסתכלים על האלגוריה שאפשר ללמוד מזה, הם חושבים שאנחנו נוצרנו, כמו בספר בראשית וכל זה, זה פשוט אי הבנה טוטלית, כי הם לא מבינים את האלגוריה ואת הדברים בתוך זה, את הדברים ואת הסמלים בתוך זה, הם לא מבינים שזה מעוות ומתורגם ומשוכתב, וזה לא המקור, כן? לא שאין שם גם אמת, יש שם אולי קצת אמת, כן? אפשר ללמוד מזה כמו שאני אומר, לקחת את הדברים ולהמשיך קדימה, ולא להזדהות עם איזושהי דת או לאום או מדינה. לא שאני אומר שאולי תהיה גאה בתרבות שלך אולי, כן, אבל אל תזדהה עם זה כמישהו שאתה מבין? זה ממש לא נכון. זה משהו שהוא הולבש כתרבות. אמרתי, בגלל זה אני מלמד בערוץ הזה על פגניזם, על אנימיזם. כי זה המקור. בין אם אתם רוצים או לא, זה המקור. זה כמו שאני אומר, זה המקור של כל התרבויות האוקולטיות שאני מדבר, זה המקור של כל התרבויות האזוטריות והמיסטיות. כל זה הגיע מהתרבויות השבטיות, הפרה-היסטוריות, פרה-אברהמיות, לפני שבכלל המציאו את הדתות האלה, כי המציאו אותם, ואחרי זה אנשים התנצרו, אנשים התגיירו, זה מטומטם, כאילו, אתה מתגייר, כאילו, אתה הופך להיות יהודי, עכשיו אתה מזדהה כיהודי. זה טמטום. אנשים פשוט לא מבינים שזה גורם לאלימות, זה גורם להסתות, זה גורם להפרד ומשול, הכי פשוט שיש. אלוהים שלך, אלוהים שלי, והם לא מבינים שהם סוגדים, לא הבורא האמיתי, הם סוגדים איזושהי ישות, שהיא לא מפותחת, כמו כאילו ברמות יש ישויות בכל מיני רמות ביקום, כמו שאני מסביר בערוץ הזה, אני לא אכנס לכל הפרטים האלה, אבל אתם לא משרתים את הבריאה, אתם לא משרתים את המקור, אתם לא משרתים את הבורא האמיתי של היקום הזה, ואת החוקים שלו, ואת החוקים של היקום. אתם משרתים איזושהי ישות חיצונית, ומה שהם עושים, הם מפרידים ביניכם לבין האלוהות שלכם, לבין הניצוץ האלוהי שיש בכם, החיבור האמיתי, ככה הם מנתקים אותו, הם מנתקים אותו בעזרת שטיפות מוח דתיות, אומרים לכם, יש לכם בורא, והוא עצבני, הוא יעניש אתכם, הוא הקים את השטן, עכשיו השטן הוא המתנגד של האלוהים, ואין שום היגיון בדברים האלה. אין פשוט היגיון. והם לא מבינים שמדובר פה על החלאה גנטית, על כל מיני היסטוריה של המין האנושי במקור. זה לא מדובר באמת בהיסטוריה איך המין האנושי נוצר במקור. זה מסביר 5,000 שנה, והם אומרים שיש אנשים שאשכרה מאמינים שהיקום קיים 5,000 שנה, שזה הבולשיט הכי גדול ששמעתי בחיים שלי, ואני לא מאמין שעדיין אנשים מאמינים בכל הבולשיט של הטרטריה ושל העולם השטוח וכל הבולשיט הזה. אני הקשבתי לבולשיט הזה עוד לפני שבכלל הבנתם מה קורה בשלב של הממשלות והאלומינטי וכל הבולשיט הזה שאתם חושבים שאתם יודעים. אני הבנתי את זה עוד משנת
2010 אני ראיתי סרטונים האלה, מתי 2012 זה התעורר, שזה התחיל כבר להתעורר בחוץ, ואני הסתכלתי בזה, ואני הייתי גם בתוך זה, וכל זה בולשיט תלמודי, כן? שזה יהדות שקרית תלמודית, שהמציא את הדבר הזה מלכתחילה. עם כל הרשתית העין, וכל 4 כיוונים, שזה הארץ השטוחה, וכל המודל הגיאוצנטרי, הבולשיט הזה. בקיצור, אני לא מדבר על הדברים האלה, זה עוד פסיופ, זה עוד תרמית, זה עוד דבר כדי להכשיל את האנשים, כדי לחקור מעבר את הדברים. הם חושבים שזה הכי חשוב בעולם, אנחנו צריכים להבין שהשקר הוא כל כך גדול, שהבולשיט שהם שמו, שהמאסטרים שהם שמו בהם, הם לא מבינים הם משקרים אותם בעצם. והם סתם מתעסקים בדברים שלא שווים ולא מועילים בשום דבר, שרק מכניסים עוד ועוד בלבול ובולשיט. לא חשוב בכלל, כמו שאני אומר, זה לא חשוב בכלל. אפילו אם הצורה מרובעת, עגולה או שטוחה, זה לא משנה. לא חשוב בכלל. ואנשים בגלל זה הם שוללים מאגרי ידע שלמים, שזה מה שחבל. ואני לא אדבר יותר על העולם, אני חשבתי שדיברתי מספיק על זה, אני חושב שמספיק. אני פשוט אמשיך בסרטון על הדברים הנוספים שאני רוצה לדבר. מה זה הראגנרוק, דוגמה, שזה המלחמה המיתולוגית בין האלים לענקים, שהמלחמה העתיקה הזאת של האלים, גם אייסיר ווניר, דיברתי על שני השבטים של האלים, שאייסיר זה השבטים השמימיים, זה האלים השמימיים, והווניר זה השבטים האלו שחיים על האדמה, והם באו כדי לפרוץ את האלים השמימים מתוך השלמות שלהם, פשוט ליצור מזה זמן וחוויה, ולמידה, ודברים כאלה, וחוסר שלמות בוא נגיד, כן? הם יצרו סוג של דבר כזה. יש כל מיני הקשרים בנושא הזה, אני גם אדבר על זה פה. הראגנרוק באופן כללי, על מה מדובר? זה מדובר במלחמה שנמצאת אצלנו בפנים. זה נשאר אצלנו כחותם מאותם מלחמות עתיקות יומין, וההיסטוריה האנושית שאנשים עדיין, שתבינו, זה לימודים שלמים של חיים, שלמים של למידה. אני עד עכשיו לומד על הדברים האלה. אני עד עכשיו, יש דברים שאני עדיין לומד עליהם. אתם צריכים להבין שזה נושאים שלמים של כל חוקר שתלמדו עליו, אתם תלמדו חיים שלמים מהחומר הזה. וזה הרבה מאוד חומר ללמוד ולחשוב ולהבין. אם באמת תיכנסו לתוך זה ותתחילו ללמוד מה המקור שלכם, מה המקור של המין הזה, מה המקור של המין האנושי, ומאיפה הוא מגיע. והראגנרוק זה המלחמה המדוברת, העתיקה הזאת שנמצאת עד עכשיו בתוכנו, המלחמה הזאת נגדנו, נגד הנשמה של עצמנו, שאנחנו צריכים להילחם באשליות של עצמנו, להילחם בבולשיט של עצמנו שאנחנו צריכים להילחם עליו, כדי להגיע לתובנות ולהתפתחות עצמית ולהתפתחות קולקטיבית, כשאנחנו קשורים לכלל גם אנחנו כיחידים וגם ככלל. וזה מתבטא כמובן גם בכלל, כמו שגם באינדיבידואל, אבל זה מתחיל הכל מאינדיבידואל. כל המלחמות העתיקות האלה. כל המלחמות האלה בין האישה לגבר. כל סיפור הבגידה הזה של בני האלים שבאו עם בנות האדם, שהכל זה סיפור בגידה של נשים עם הגברים, וכל זה עד עכשיו נשאר, אתם לא מבינים את זה? זה עד עכשיו, כל הבולשיט הזה נשאר מעל פני השטח, באופן שהוא נמצא בתת מודע והוא מתבטא, ואנשים פשוט לא מבינים מאיפה זה מגיע. והם חושבים שזה הטבע האנושי, שזה הכי בולשיט שיש, שזה ההתניה הכי גדולה שיש. הנדסת תודעה, הנדסת חברה עם התניה. והראגנרוק, בכללי גם דיברתי על הסיפור של פנריס וטיר, פנריס שזה
הזאב הענק שיש לו, שהאלים שמו עליו שלשלאות, שהם סוג של שלשלאות קסומות כאלה, שמישהו היה צריך להקריב את היד שלו, להכניס את היד שלו בתוך הפה של הזאב, וזה היה טיר, שזה מייצג את שאתה נלחם, אתה לא נלחם באגו, אתה משתיק את האגו ככה שאתה יכול להשתלט על האגו שלך, אתה מבין שיש לך אגו, כן, זה אתה, בעולם החומרי אתה צריך להבין, זה שייך לי, זה שייך לך, זה אני יכול להשתמש, אני צריך להשתמש בזה בעצמי, אף אחד לא יכול להלביש אותי, אני צריך להתלבש בעצמי, כל עוד אני יכול, זה עניין של אגו, כן. זה כמו הדרקון, הדרקון זה סמל עתיק שהוא עבר הרבה מאוד דמוניזציה, כמו גם הנחש, עם הנחש ועם הסיפור העץ, והאדם וחווה, והתפוח, וכל הבולשיט הזה שהם סיפרו שם, כל הסיפור הזה, זה בעצם דמוניזציה, הם פשוט, יש גם היבט חיובי וגם היבט שלילי, גם בכל הסמלים שאנחנו רואים, וכל הסמלים המיתולוגיים, גם יש את הדרקון הטוב, גם יש את הדרקון הרע, גם יש את הנחש הרע, ויש גם את הנחש החוכמה, זה הנחש הטוב, זה הנחש הלבן, זה הנחש, הכל זה, אתה לא יכולים להסתכל על הדברים שחור או לבן, אתם מבינים? זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. אתם צריכים להסתכל על הדברים בכל הזוויות. אתם לא צריכים לקחת את הדברים, אוקיי, זה לא טוב, זה ככה וככה, זהו, אני סגור על זה. אני לא מקבל שום דבר אחר מאף אחד אחר, שום אינפורמציה. וזה מה שאנשים עושים, הם פשוט שוללים אינפורמציות שלמות. בגלל שהם מאמינים באיזושהי אמונה שסיפרו לו, או הוא חי בה 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, כל החיים שלו פאקינג הוא חי בה, אני לא יודע. זה לא משנה, אז זה לא יהפוך את האמת לשקר ואת השקר לאמת. האמת היא שאל אמת. והדרקון, מה זה דרקון? זה אנרגיית אש, הוא יורק אש, נכון? הוא גם אף, זה גם נחש שהוא אף, עם כנפיים. וזה גם לדעת איך לרכב על החיה הזאת, לכל אחד יש את החיה הזאת, זה הקונדליני שלנו, אנרגיית הדרקון שיש בנו, שצריך להתעורר. אנחנו צריכים לקחת את השליטה על האגו שלנו, אנחנו צריכים לקחת את השליטה על החיה הזאת שיש בנו. ולדעת איך לרכב על זה, לרכב על הדרקון הזה. וזה בעצם מה שמסמל החיה המיתולוגית הזאת. כמובן זה ארכיטיפ, כן? זה ארכיטיפ שהוא עבר הרבה מאוד דמוניזציה, הרבה מאוד היבט שלילי, כן? יש גם את הדרקון הלבן והדרקון השחור, נגיד במיתולוגיה הנורדית יש לנו את יורמונגנד, שזה הדרקון, זה הנחש, שהוא בעצם תור נלחם בו לקראת סוף הראגנרוק וכל זה. זה הנחש שכן, הוא מיוצג כמישהו שהוא רוצה פשוט לטרוף הכל, וזה גם הענקים מסמלים את זה. הענקים מסמלים את אלו שהולכים פשוט דורסים הכל בלי שום, לא אכפת להם, פשוט נרסיסיסטים. נרסיסיסטים שפשוט דורכים על הכל כי הם גדולים והכל כזה כמו, אתם יודעים, דורך על הכל. יש את הדרקון הלבן, שזה הדרקון שנמצא בשורשי העץ היגדרסיל, שהוא נקרא ניהוגר, שזה הדרקון הלבן, שהוא בעצם, אם תשימו לב, בציור של העץ היגדרסיל, יש בשורשים שלו את הדרקון, ולמעלה יש את הנשר. הנשר מסמל את התודעה העליונה, את החשיבה הקוגניטיבית העליונה שיש לבני אדם. שלצערי אנשים לא משתמשים בזה היום. ויש את הסיפור של בלדר, שלוקי הוא פיתה איזשהו אל שהוא לא רואה, הוא עיוור, קוראים לו הוקר, אני חושב, משהו כזה. והוא פשוט הרג אותו, הוא ירה לו בתוך הלב. ומה בלדר מייצג? הוא מייצג את השמש. הוא מייצג את הנשמה האנושית שמתה, וצריכה להתעורר מהתהום. זה בעצם המיתולוגיות האלה, אתם צריכים להבין. זה המקור האנושי, זה המיתולוגיות, זה הארכיטיפים שאנחנו צריכים ללמוד מזה. ופשוט לא לחזור על אותם טעויות, ופשוט ליצור את המונומית של עצמך, לצאת לדרך של עצמך ולעלות בהר
של הגדי. הגדי מסמל את ההר, זה הקפריקורן. זה מסמל את ההר של הבורות, שאתה צריך לעלות עליו, פשוט להבין ולכבוש את הפסגות אחד אחרי השנייה. פשוט לא לוותר, אפילו מישהו שם עליך ככה, סתם דופק לך את הראש, לא, הוא פשוט מפשיט אותך על הרצפה, אתה לא צריך לוותר אף פעם. אתה צריך פשוט להמשיך קדימה, עד שתגיע לפסגה, ואתה תבין שהדרך היא לא קלה. אין דרך קלה. אין דרך נכונה שהיא קלה, אתה צריך לעבור את האתגרים, אתה צריך לעבור את המכשולים, אתה צריך לעבור את ההתנגדות, צריך להיות איזושהי התנגדות כדי שתלמד, כדי שתהיה יותר חד, כדי שתהיה יותר מחוסם. וזה מה שהמיתולוגיות מלמדות אותנו, שאנחנו כולנו באנו מאותו מקור. אני גם רוצה קצת לדבר על משהו שלא דיברתי בעבר, יש גם מיתולוגיה פינית, שנקראת לימנקיינן. אני לא דיברתי על הנושא הזה, אני קצת אפתח אותו, זה נושא ענק שאפשר לדבר עליו, מאוד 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 מעניין. זה מדובר על הסיפור של המין האנושי מההתחלה, איך אנחנו הגענו לפה, איך זה הכל נוצר, הכל מסופר בצורה מאוד מאוד הגיונית, זה נקרא בוק סאגה גם, שסאגה זה מה זה סאגה? זה לקבל ולתת. זה בעצם, הם העבירו את הסאגה בקול, במילים. לפני שהקימו בכלל את הציליביזציות של האנונקי, וכל הדברים שהבני אדם למדו לכתוב וקרוא, כתוב וכתוב, הם למדו לקרוא ולכתוב, כמו בספרים. לא שזה שיטה רעה, זו שיטה מאוד טובה. אבל פעם בשיטות העתיקות והראשוניות, הם העבירו הכל בסמלים ובמילים. בסמל גם מופיע כל מיני תדרים. סמלים יכולים, אתה יכול לפרש את זה בכל מיני, אתה יכול לפתח מזה, שיחות שלמות ופרשנויות שלמות מסמל אחד. אוקיי? אתה אפילו לא צריך, אתה פשוט להסתכל על הסמל, אתה מבין איפה ההקשרים, איפה אתה יכול להשוות אותו ולדברים אחרים. אוקיי? גם לקולות. קולות גם הקולות של הרונות, כמו שאני אומר, הקולות הראשוניים, זה גם מדבר על השפת שורש, השפה הראשונה של בני האדם. אוקיי? שזה מאוד מעניין. הרבה מאוד אנשים חושבים, עברית זה השפה הכי עתיקה, ערבית זה השפה הכי עתיקה, זה לא נכון. קודם כל, העברית היא בכלל במקור המצרי, אוקיי? זה, גם מייקל סארן דיבר על זה. השפה העברית זה היטלי הצל שעשו בפירמידה, והם ראו ככה איזושהי צורות של היטלי צל, כל מיני צורות שהשמש זזה, רע זז, כן, רע לפי המיתולוגיה המצרית, הוא זז על פני השמיים, הוא הגיע לקצה של השמיים, ואז הוא יורד לשקיעה, כל זה במהלך היום, ההיטלים של הצל, זה בעצם, משם התפתחו כל האותיות העברית. בגדול, השפה העברית התפתחה במצרים, אוקיי? שזה בא אחרי כל הסיפור הזה של הצפון הגדול, שיש מיתולוגיות סרדריאליות, שזה נקרא, פעם הארץ הייתה באופן קו ישר, עכשיו זה נוטה ב-23.4 מעלות, אוקיי? עכשיו זה ככה. לפני כל הקטקליזם הזה, לפני כל האסונות שעברנו וכל הניתוק הזה שעברנו, בעבר הקדום שלנו כזן אנושי, הארץ הייתה באופן ישר מול הכוכב הצפוני, אוקיי? הפולאריס, כן? הפולאריס היה בדיוק באותו קו עם הארץ, אוקיי? ובזמן הזה זה היה נקרא פרדייס, זמן הפרדייס, שזה בעצם הגן עדן, כן? שזה בעצם מסופר, אני לא אספר על זה יותר מדי, זה הרבה מאוד לעבור על זה, אני אולי יעבור על זה בפרקים הבאים, אני לא בטוח, נראה בכלל, אנשים בכלל רוצים לשמוע על זה, או לא יודע, אני גם לא אפתח על זה כל מיני תכנים, אם אנשים לא יהיו מספיק רציניים בשביל להקשיב לידע הזה, כי זה מאוד מאוד עתיק ורציני, וצריך לקחת לשקול ברצינות, ויש שם דברים מאוד מאוד שאתם יודעים, זה נשמע מצד אחד הזוי, ומצד שני זה מאוד הגיוני,
כן? אני לא אסביר, לא אפרט על זה כרגע, אבל יש המון על מה לדבר בנושא הזה. במיוחד על המיתולוגיה הפינית למנקיינן והבוק סאגה, וכל הדברים האלה. ואני חושב שבכלל אנשים לא מודעים לזה פה בכלל, ואף אחד בכלל לא מדבר על זה. אני הראשון אולי שמדבר על זה בשפה העברית, ולא שמעתי בכלל מישהו מדבר על זה. לא בשפה העברית, באנגלית מדברים על זה יותר, יש אנשים שמדברים על זה היום גם, אבל לא הרבה, אבל יותר באנגלית, לא בעברית ובשפות אחרות, לא שידוע לי. בכללי, כן, בהתחלה, השמש, כן, זה אודן, כן, אודן, השמש, אגב, אודן זה משם הבאים המילים גן עדן, ועדן, ואודן, והשמש השנייה שהוא יצר זה הארץ. הארץ היא הייתה פעם שמש, ובפנים, במקור הליבה של הארץ, יש שמש, אוקיי? זה גם שמש היה פעם, אבל זה התפרץ, זה פשוט נהיה אניגמה, בצורה אניגמה, בצורה של אניגמה זה פשוט התפרץ, ונוצר כל היופי הזה, וכל מה שאנחנו רואים היום, כן? משם באו הצמחים, העצים, בעלי חיים, מגוונים, שונים בצבעים שונים, ביופי פרגמנטי, וכל מיני יצורים שמוכלאים עם כמה זנים שונים, כן? כל הבעלי חיים וכל הדברים האלה. זה מה שעשו מועצת החכמים באותו הזמן. זה ישויות מאוד מאוד מתקדמות וחכמות שיצרו את היופי הזה, ואת ההחלאות האלו שיצרו את כל הבעלי החיים. אבל מה הם לקחו? את האנושות הם יצרו באופן יותר כזה ממוקד, ויותר כזה בפשטות, ויותר באלגנטיות, בוא נגיד. הם לקחו עז וקוף ביחד, ככה הם יצרו את פריי ופריה. פריי ופריה זה הסיפור של אדם וחווה, אבל הסיפור הוא הרבה יותר עתיק מאדם וחווה. אדם וחווה זה סיפור הרבה יותר, שהוא יותר, הוא פחות עתיק מכל הסיפור הזה של פריי ופריה וכל המיתולוגיות וכל הדברים שהיו בפרה-היסטוריה. זה מדובר על 500 מיליון שנה, שזה היסטוריה של מאות מיליוני שנים. המין האנושי הוא המין מאוד מאוד עתיק. הוא מאוד מאוד עתיק. ואנחנו עברנו ניתוק מהמקור, ניתוק מהידע, בוא נגיד האבות שלנו, אבות שהיו הראשונים שהרבו את כל האנושות, שזה בעצם האלים לפי המיתולוגיות, גם בהקשר הזה, חוץ מזה שמייצגים את הארכיטיפים ואת השמש, ירח וכל הארכיטיפים שאנחנו מכירים, כל הדברים האלה, חוץ מזה הם גם בהקשר הזה, הם גם אבותינו, אלו שמועצת החכמים שבעצם, מועצת חכמים גלקטית או איך שלא תקרא לזה, שהם יצרו את המין האנושי ואת האדמה, שזה היה באותו הזמן. וככה מפריי ופריה, הם הקימו איזושהי מערכת רוויה, שהיא הולכת מלמטה למעלה, שבעצם אם אנחנו מסתכלים את הארץ, את הקוטב הצפוני, אגב, הקוטב הצפוני הוא היה ישר פעם, עכשיו הקוטב הצפוני הוא באנטארקטיקה. לפני זה, לפני שהוא זז 23.4 מעלות בהטיה, הקוטב הצפוני היה בהלסינקי, לפי הסאגה, לפי הסיפור הזה של המיתולוגיה הזאת, המקור זה היה, נקרא וולהלה, נקרא אודנמה, שזה הצפון הגדול. הצפון, שזה קוטר של 250 קילומטר לכל כיוון, שזה נמצא בהלסינקי, פינלנד, היום. היום זה נמצא שם, יש שם גם כמה מבנים מאוד מאוד עתיקים, שבהם השתמשו כל מיני, באותו הזמן, כל מיני ממצאים, בתי מקדש, שעדיין הממשלה הפינית לא נותנת יד כדי לחפש שם, ולמרות שאנשים ניסו לעשות את זה, היו משלחות שניסו לחפור שם ולמצוא שם אוצר, כי יש שם הרבה מאוד אוצר, והם פשוט לא משתפים פעולה. הם לא רוצים שאנשים ידעו על זה,
אגב, זה הגיע ממשפחה שנקראת בוק. זה משפחת בוק, שבשנת 1980 אנחנו לראשונה, אנשים שמעו על הסאגה הזאת מבחור שהשם שלו הוא איור בוק. זה הבן אדם האחרון באותה שושלת של המשפחת בוק, שזה המשפחה מהתחלת השושלת האנושית. אוקיי? והוא הבן אדם האחרון שהיה על פני האדמה, שכרגע אין משפחת בוק יותר, הם נעלמו, כי אותו בן אדם הוא היה האחרון, וכנראה שהם ככה תכננו את זה, שהוא יהיה האחרון, ולפי מה שהבנתי, הוא נרצח באכזריות על ידי שני אנשים בהודו, שעדיין זה סיפור מאוד מאוד הזוי ומוזר, רצח שהוא לא ברור למה, ולא ברור, לא מבין, לא ברור למה קרה והכל זה. בכל מקרה, איך שזה סופר זה נשמע מאוד הגיוני, זה נותן תשובות לכל דבר, גם מבחינת איך שזה כתוב במקרא, בכל הסיפורים האלה של המבול וכל הדברים האלה, וכל הסיפור של האטלנטיס, אטלנט אייס, אטלנטיס זה אטלנט אייס, זה משהו שקשור לקרח, ירפרבוריאה, זה הניתוק שהיה בין אייסיר לווניר, לפי המיתולוגיה הזאת, שזה הניתוק בין... 50,010,032 years ago, the axle of this planet tilted over, the sea evaporated to the top of the ball, and the ys or ice came down, and the whole top of this planet and the whole bottom of this planet was covered in ice, kilometers deep, in 90 days. And in this time when this ice came down, there was one part of the planet where the ice didn't come, and the people survived. But in the top of the planet where the ice came down, all people were covered with kilometers of ice. And when this ice came down, it made one dome on the top of the planet. And there's this warm water that comes from the Gulf of Mexico. Still today, it's called the Gulf Stream. And this warm water coming from this Gulf of Mexico came across the Atlantic Ocean, up the coast of Norway, and continued over the top of the planet. It was one stream of water that constantly brought warm water up to the top of this planet. But when this ice came down and covered this ball, the top of this ball in one ice cap, this warm water from the Gulf of Mexico, as it came up towards Norway, this cap of ice would not let this water continue over the top of the planet. So as this warm water came up and came to this ice cap, it hit the ice cap and was rerouted down the coast of Norway and went into the Baltic Sea, the Gulf of Finland. So this warm water has been rerouted in, and as this ice came down, it melted and created one hole in the ice. All of this area around the Baltic Sea, within a few kilometers of the coast, it didn't freeze. And this Osser family, this Bock family, they survived this ice. But now they're trapped in ice. They're in isolation, and they have no contact with the rest of the planet. Before, they had one contact system of an all-father and an all-mother standing here at the top that had one breeding system and one information system that went to all places on this planet as the people inhabited it. And so as this warm water came into the Baltic Sea, it created one warm zone where these people, they could survive. But these people in the Paradise time, we were all brown. We all had brown eyes. We were all vegetarian on this whole planet. But this small group of people who got trapped in this isolation in this place we call Alt Land East, All Lands Ice, which is Frankenland, France, Switzerland, Saxonland, Ireland, Scotland, England, Svealand, Sweden, Danmark, Donland, Norland, Finland, Rusland, Greenland. All these lands were ice.
Below the Pyrenees Mountains you have Spain, Portugal, Italy, Morocco, Argentina, Gambia. There's no lands below this ice system. Today we have New Zealand, named by the Dutch. We have Swaziland, we have Thailand, but these are all new names. So all the lands became ice, except for this one area around the Baltic Sea, where we sit today, a few kilometers from this coast over here. And inside this Atlantis, these people had to start to live a completely different life as we did. Before, it was a 24-hour golden circle of light, banana papaya up here, but now with this ice, these people had to change everything. We became with 4 seasons. In this situation, these people, they started to create agriculture because they needed to store food for the winter, which we didn't need in the tropics. So they made 4 seed: the wheat, the barley, the oat, and the rye. And we could store this food in this 7 months of nice weather around this coast, and then 4 months of complete dark frozen. So these people, they had to store food for this 4 or 5 months of this dark winter that they have still here today. They also started to create what we call article domestic animals, because now for the first time in the history we had to start eating meat. And before the ice time we had one animal called the goat that had 1 hoof. And this goat, since it was the symbol for the Bock family, they had no feeling to eat this goat. So from the goat, over a long period of time, this goat started to develop into different animals. And from the goat, they made the cow, the pig, and the sheep. These are article, domestical animals created by these Asser people inside of Atlantis. So they had food to eat, meat to eat in this winter time. From the peacock, a tropical bird, beautiful, they had no feeling to eat the peacock. So from the peacock, over a long period of time, they made it into the chicken. From the dove, they made the pigeon, which we can also eat the pigeon. So these people, they started to create agriculture, domestic animal, a completely different life than we had in the Paradise. From the palm tree, they started to create what we call the evergreen trees, these trees that stay green all year long. These are the product of a long period of time coming from the palm tree, but they grow very quickly because they needed much wood to burn in this 4 months of complete darkness and cold. So they created new trees, they created article animals, domestic animals to eat, and agriculture. These people in Atlantis, they lived in small houses. I think they were 6 meters by 6 meters. 24 people in each house, 12 women on one side of the fire and 12 men on the other side of the fire. And the women never left the house except to go to the toilet in these 4 or 5 months of cold, freezing, dark weather. They stayed inside. All their children were born in the end of March. So these children inside these small houses, they had holes in the walls so they could pull one cork, one plug from the wall. And the sun, Udin, could shine one strala into this small house so these children, the mothers, could hold these babies. And as this straw of light, they could put this light of the sun onto the head of this baby so it could get sun, because we need the sun. In May, they could come out, and from May, June, July, August, September, October, November, they could live outside. They could create what they needed. But come December, January, February, March, they had to go back inside these small houses. And these people, they're living inside this Atlantis time. Many millions of years. The human race is much older than what they want to say today. For millions of years, these people lived inside this ice time. They made our games, checkers, backgammon, chess, all these games they created. The cards. The cards are 52 cards, 52 weeks to the year, 4 seasons, 13 weeks in each season, 13 cards in each suit. So this whole card system is made on this new system of 4 seasons instead of 1 tropical season.
In the Saga, it said these people, they lived around this Baltic Sea. And over a long, long, long period of time, we started to lose the pigment in our skin. From brown, we start to get lighter and lighter and lighter. Our brown hair started to get lighter and lighter and lighter, and our brown eyes slowly, slowly became blue and green eyes. So in the Saga, it says the original white people on the planet came here in the Finland during this ice age. From a lack of sun, from a lack of light, over a long, long period of time, we became what they call one article race of people. This cave behind us is one cave called Wolf Cave. We're here in a little place called Karajoki, Finland, South Finland, not so far from the coast. So all this area here was all like it is right now in the summertime, beautiful. Inside, you go inside the Finland, there came one wall of ice. But all along this Baltic Sea, all the way Leningrad to St. Petersburg, all the way Helsinki, all Sweden, this water comes up between Sweden, this part of this Baltic Sea comes between Sweden and Finland. All this area, for 7 months of the year, it was beautiful like it is today. And these people, they lived here. This cave is one, I don't know, you maybe not call it one scandal, but it's one thing that the museum, they have no story. How could anybody be living here in the South Finland? They say that this cave is more than 130,000 years old. And there's a settlement of people who were living in this place right here. 130,000 years ago, inside of what should have been glaciers, without the understanding of the Baltic Sea becoming this Gulf Stream, it would be impossible for this place to have any kind of life. But because of this warm water, there was life. There were people living here. And these people who were living in this cave 120,000 years ago, they were called Asser. They were Finnish people. They were white. They had light hair, blue eyes, and they spoke Finnish language. They're not Neanderthals. They're Finnish. The Northern Europe people came from here. They didn't come up this way. They are not Neanderthals. And the reason we don't find skeletons and find graveyards or human bones is because in the Paakana time, in the Hedning time, or the pagan time in English, we had no graves. We burned everybody. Everybody was cremated and their ash was put under a tree. So they'll never find any old bones from human beings. But inside this cave, they found fire. That means there was forest here in the middle of what should have been glaciers. They found tools human beings were making. And they found mastodon bones. Mastodon. That's an arctic elephant. That's a cold water elephant. There were mastodons walking around this place 120,000 years ago. And 120,000 years ago is older than anything anywhere. The pyramids are 6,000 years old. The Stonehenge is 6,000 or 8,000 years old. They find things, they found settlements maybe 20,000, 30,000, but 120,000 years, there is no settlement anywhere that I've seen anywhere that says there were people living. Of course, the museum, they want to deny all this because they have no idea. But in the Bock Saga, it says, yes, this was part of Atlantis. This is part of the Atlantis. So we're sitting in one settlement of the oldest settlement known to human beings. But the Musevia Rasta here, they have no story for these people, so they want to really disclaim it. They don't want to listen to the Bock Saga. They don't think that an oral story could be true. And these people living in this cave 120,000 years ago were article people. As this warm water kept going up, being rerouted into the Gulf of Finland, into the Baltic Sea, eventually this warm water finally cut away at the glaciers at the top of Norway, at the top of Sweden, at the top of Russia. And about 10,000 years ago, a little more, these glaciers cut loose and they started to slide down.
And these people who lived in this Atlantis, they knew they had to come out. And 10,032 years ago, they came to one island called Gotland. But this place that we sit now, it is one settlement, according to the Bock Saga of Atlantis. This is the Atlantis that they talk about. The Atlantis is one story created by, we first hear from a guy called Plato in Greece, who said he got the story from Egypt. And this first pharaoh that went to Egypt 6,000 years ago, he was from Finland, the first pharaoh. He was one white man, blue eyes, yellow hair. And he took the understanding to build pyramid down to the Egypt. And there he explained that he was one descendant of these Atlanteans. And from there the story went to the Plato. And the Plato, he wrote a few pages or a few words about this place called Atlantis, or what we call Alt-Lant-East. People look everywhere on this planet. Caribbean, the Atlantic, all over this place. Where could this be? What did they do in Atlantis? But in Atlantis, it's where the white people came from. It's where the domestic animal comes from. It's from where the agriculture comes from. And that's where we are today. So this is, I don't know, this may be the first place that we can actually say this is Atlantis, according to the Bock Saga. In this cave here, there were people living here. We've tried to contact the museum, but they don't want to hear anything we have to say about the saga. They already know it all. But the problem is, all they know is 1250, because in 1250, we became under the Swedish here, and the Finnish history is lost. So the museum, they have no answer. היה מלמעלה את הטבעת הראשית, שזה הצפון, שזה נקרא אסר ואודנמה ווולהלה, ככה זה נקרא. פה היו נמצאים כל השושלת הראשונה, כל האלים, כל בני האדם הראשונים שהרבו את האנשים כלפי מטה. היו עוד טבעות כאלה שהן מתפזרות כלפי מטה, וככה היה עובדת כל המערכת הרוויה הזאת. זה היה באופן היררכי, הם רצו להקים גזע שהוא בריא ויפה, וזה נעשה בהסכמה, זה לא שנעשה בכפייה או משהו כזה, זה ממש לא. הכל נעשה באינטליגנציה, כל המידע והאינפורמציה הועברה מהצפון, בגלל זה כל הכסים השמאניים שאנחנו מבצעים עד עכשיו, אנחנו פונים לכיוון צפון, כן? שזה הכיוון של הצפון הגדול. משם הגיעה כל האינפורמציה וכל הידע וכל החוכמה, הם העבירו את זה לטבעות השניות. ומחוץ לטבעת הזאת של 10, שזה 250 קילומטר, מעבר לזה, זה ואנר. כל זה ואנר. וככה, שזה התנתק, האטלנטי זה בעצם הניתוק, זה בעצם שהאדמה, הארץ היא נהייתה בהטעיה של 23.4 מעלות, וכל הקרח, כל העידן הקרח בעצם התחיל, והאטלנטיס היא בעצם השטח שלמעלה, שהוא היה השטח היחיד שנשאר סוג של שטוח כזה, שהיה אפשר לחיות בו, והיו קירות עצומות של קרח מסביב. בוא נגיד, זה הניתוק מהאבות שלנו, מהמוקד, מהידע, מהחוכמה, מהצפון, וזה בעצם נהיה הניתוק הזה של הצפון וכל השאר, שזה הוואנר, אסר וואנר. זה בעצם קרה מלפני 50 מיליון שנה, לפי הסיפור הזה. הסיפור של אטלנטיס, הסיפור של הקרח, משם התפתח כל החקלאות, כי לפני זה אנשים לא היו צריכים, הם סוג של חיו באופן שלם כזה, זה כמו שסיפור של אסר וואנר שעשיתי לפי המיתולוגיה הנורדית, כי המיתולוגיה הנורדית היא בעצם המקור שלה, הוא לפי מה שאני מבין, זה מהמיתולוגיה הפינית הזאת. וכל זה בעצם, הסיפור הזה שהם, הכל היה סוג של בגן עדן כזה, הכל בסדר, אבל משהו היה צריך לקרות כדי להוציא משהו להוציא משהו כדי ללמוד משהו חדש, איזשהו אתגר חדש, או לא יודע מה קרה באותו הזמן. היו כל מיני מלחמות חשמל וכל הדברים האלה, יש גם סיפורים במיתולוגיות על הדברים האלה, גם במיתולוגיה הנורדית אתם שומעים על כל מיני מלחמות בין האלים,
הראגנרוק וכל הדברים האלה, זה בעצם מסופר על הסיפור הזה. שהיה צריך לקרות משהו כדי להוציא אותם מהשלמות שלהם, או משהו כזה. אבל מה, אנחנו יכולים לחזור לאותו מצב גם, אנחנו צריכים לחזור לאיזון הזה, של הקו הישר הזה מול הפולאריס. פולאריס זה בעצם גם הכוכב הזה של החכמים, של המועצת החוכמה. זה מייצג את מועצת החוכמה, ואנחנו היינו בקו ישר עם זה. וגם המבול הוא בעצם קרה לפני 10,500 שנה. לפני הספירה, המבול וסיום עידן הקרח, שהקירות הקרח התחילו להתמוסס מלמעלה. ואז התחיל כל עידן המבול, כל הסיפור של נוח, שהם היו צריכים להעביר את כל החיות למקום אחר, ופשוט להרבות אותם, הם היו צריכים להרבות כדי ליצור תרנגולת, ליצור חיות משק, ליצור חקלאות. חקלאות היא נוצרה מלפני 10,000 שנה, לא יותר מזה. לא היה צריך בכלל להיות חקלאות לפני זה, שתבינו. הכל נאכל מהעצים, הכל נאכל באופן טבעי, אבל מה אחרי עידן הקרח? אנשים צריכים לצרוך, הם היו צריכים להקים מחסנים לשימור לחורף, אוקיי? שיהיה להם אספקה לחורף, הם היו צריכים לזרוע באביב, ואז בחורף שיהיה להם את האספקה, ככה הם היו צריכים לעשות גם חקלאות, וכל זה התפתח בגלל המצב הזה, של העידן הקרח, גם ככה נוצר הגזע הלבן, ועם העיניים הכחולות, שהם בעצם הסתגלו לאותה הסביבה, באותו הזמן, שזה עידן הקרח. וזה בעצם שני הראגנרוקים שהיו. היה עוד ראגנרוק שקרה בשנת 1050. זה ההשתלטות של הכנסייה הקתולית, והפרוטסטנטית גם, אבל הקתולית יותר, על השבטים הפגאנים. הם פשוט היו רוצים למחוק את כל הצפון הזה, הם היו צריכים למחוק את כל אודמה, את כל השבטים הפגאנים והאנימיסטים, כל החכמים של אותם השבטים, השמאנים, הם היו צריכים להרוג אותם. הם לא רוצים שאנשים ייגשו לחוכמה הזאת, הם רוצים לשעבד את כולם. בעצם גם כל הסיפור הזה של האנונקי וכל הדברים האלה, זה כל העניין של המבול, זה היה באזור של המבול, כן? זה היה באזור של בוא נגיד 10,000 שנה, אם לא 100,000 שנה, שהם היו כבר מעורבים בפלנטה הזאת, ורצו לשעבד את המין האנושי. והם, בוא נגיד, כל הכוחות הרשע, כמו שסיפרתי, שהם נכנסו לתוך מצרים באותו הזמן, כל הבגידה של ת'ות, כן, האל ת'ות, שמייצג את הידע והחוכמה, שזה בעצם הגלגול של הרמיס טריסמגיסטוס, אבל ת'ות הוא בגד, לפי הסיפור הוא הקים את האמרלד, לוחות האמרלד, אבל בעצם כל הלוחות האמרלד האלה הם בעצם עיוות של המקור. הוא רצה לעוות את המקור של הידע, של החכמים האמיתיים, שבעצם באמת הם בעד ההתפתחות האנושית, הם בעד הצמיחה וההתפתחות האנושית. אבל מה האנרגיה הוומפירית הזאת, התודעה הוומפירית הזאת של האנונקים, אני גם לא אומר שכל האנונקים הם רעים. יש אנונקים שהם טובים, יש אנונקים שהם רעים, אבל בוא נגיד, הם גם התערבבו איתנו על הדרך. הם הרבבו איתנו, הם רצו להקים גזע של עבדים, כן? זה מה שהם רצו להקים, גזע של עבדים. הם פשוט הגיעו לפלנטה הזאת כהתערבות חיצונית, ופשוט כל האנרגיה, הרשע הזאת, כל האנרגיה הוומפירית הזאת נכנסה באופן רציני, בוא נגיד מלפני 10,500 שנה שקרה את המבול, סיפור המבול והראגנרוק השני, זה באמת היה באופן מאוד מאוד רציני מלפני 10,500 שנה לפני הספירה. זה קרה באופן, בוא נגיד ברמה הרבה יותר מתקדמת. הלחימה הזאת של בין הטוב לרוע, בין הטוב ולרעה והחושך ואור וכל זה, כל הסיפורים האלה. ובשנת 1050, הכנסייה, הם פשוט רוצים למחוק את כל זה. הם רוצים להקים דתות חדשות שאנשים יאמינו בהם,
יאמינו לאנשים שמאחוריהם, כל הכמרים וכל הבולשיט הזה של הכהנים וכל הרבנים, אגב רבי זה גם בא מהסיפור הזה, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל רבי גם. רבי זה גם היו השליחים מאותו הצפון שבאו להרבות בשטחים החיצוניים של אודמה. ככה הם נקראים לפי הסיפור רבי. וככה גם בא הסיפור של הרבנים וכל הדברים האלה שאנשים, הם מכרו להם שקר של דתות, כי הם הפסיקו להעביר את הידע בקול, מפה לאוזן. הם התחילו לכתוב את זה, הם התחילו להעביר את זה לכתב, ויש בעיה מסוימת, שאתה מעביר הכל לכתב, מה הכוח של האנונקי היה? שהם ידעו איך לצבור ידע, הם ידעו איך פשוט לשמר ידע באופן מאוד טוב, והם גם ידעו על גנטיקה הרבה. אז היה להם ידע, כן? והם ידעו איך לשמר את הידע הזה, ובגלל זה היה קל לעוות את הידע המקור, כי זה לא עבר מהמקור, זה עבר שכתובים, זה עבר כל מיני דברים כאלה. בתרבויות השבטיות זה לא היה. אוקיי? זה לא היה בדיוק דרך הלמידה שלהם העיקרית, בוא נגיד. והל, כן? זה נקרא מקום הל גם. הל, אם אתם תסתכלו במילון, הל, המילה הל, יש, הכל זה טוב. חוץ ממילה אחת שזה קשור לנצרות ולכל הדתות, שזה הגיהנום. הל זה בדיוק ההפך. הל זה מקום שהיה בצפון. והסמל, הסווסטיקה בעצם, זה הסמל של הצפון. זה הסמל של הדובה הגדולה שאתם רואים באמצע, מהצפון, אם אתם מסתכלים. זה הסווסטיקה. שהכל בתנועה מתנדת, 4 כיוונים קרדינליים, שאגב, ה-X שהנצרות גנבה שתבינו, הדתות, הם גנבו את כל הסמלים האלה, והם פשוט משתמשים בהם כדי לשלוט באחרים. הם יבדו את הכל מהמקור. הם לא המציאו משהו חדש, הם יבדו את הכל. ה-X והעיגול באמצע, זה בעצם מסמל את מרכז האדמה מלמעלה. מרכז הכדור, שאתם מסתכלים מלמעלה, שהוא עובר בין 4 פינות, שזה ה-X הקרדינלי, גם באסטרולוגיה, זה מצמל את התלה, את המאזניים, את הגדי ואת הסרטן, את החוג הגדי, את החוג הסרטן, את המאזניים ואת התלה, הכל באופן ישר, ומלמעלה זה בעצם מסמל שזה ישר, להגיע לאיזון הזה, להגיע לאיזון שזה ישר ולא מעוטה ככה, כי עכשיו אנחנו בהטעיה, זה בעצם ההתבטאות שאנחנו רואים בפלנטה שלנו, שאנחנו לא באיזון, אנחנו צריכים להגיע לאיזון, ליישר את הדבר הזה, ליישר את הזווית הזאת. כן, וגם השפת שורש, אם אתם מסתכלים על השפה האנגלית, זה התערבבות, שפת שורש בעצם אסר, שפת אסר, זה מהאנשים שחיו בצפון, באסר, שהיום זה שפה שוודית, אני חושב, היא יותר דומה לשפה הזאת, ששפה שוודית ונורווגית וכל הדברים, השפות האלה הן יותר דומות, יותר קרובות למקור. אנגלית היא שפה שהיא מעורבת עם אסר ווואנר, וואנר גם היה להם שפה. אז זה השפות הראשונות, שפות השורש, שכל השפות האחרות התפתחו מזה. ואם אתם רואים, יש הרבה מאוד, יש גן עדן, יש פוריות, פריה, פוריות, גם ברפואה, הלו, אתם מדברים הלו, בכל מקום הלו, הלו, היל. הכל זה בא מאותו מקור של המילים. בכל השפות אתם תסתכלו, יש איזשהו משהו שורשי משותף בין כל השפות בעולם, והמקור זה בזה, זה לפי קולות, זה לפי, המקור של השפה זה גם הסיפור. אם אתם מסתכלים על האלפאבית הזה, של A, B, C, D, E, כל זה גם מסופר את הסיפור האנושי, איך זה כל נוצר מההתחלה, שהבני אדם הם היצור היחיד שנמצא על פני האדמה, כי חיות אין להם את היכולות האלה לתת תווית לכל דבר, זה נקרא ככה, זה נקרא ככה, הם התחילו לקרוא בקולות, איך כל איבר בגוף שלהם נקרא, וככה הם פשוט עברו הלאה בכל מקום בטבע, הם התחילו לתת שמות, התחילו לתת שמות לכל דבר, וככה למילים
ככה העוצמה של המילים, אנחנו יכולים להבין את העוצמה של המילים, כי סאונד זה אנרגיה, זה פרקוונסי, זה תדר, אוקיי? זה תדר שהוא, זה סאונד. אם אנחנו מסתכלים לסאונד, יש לו גם צורה, אנחנו יכולים גם לראות את זה באופן ממשי, אוקיי? היום. זה החוכמה האמיתית, זה נותן לנו פלוס גדול שאנחנו יודעים את המקור של השפה והאטימולוגיה. להבין מאיפה השפות באות, מה ההרכב שלהם, מה ההיסטוריה שלהם, מאיפה הם באו, מה זה באמת מסמל, כי כל מילה היא מסמלת משהו מסוים, אוקיי? לייב, ליף זה בעצם ליף, לייב זה חיים, הם היו קוברים, בצורה המקורית הם היו קוברים מתחת לעץ, המשפחה שלהם, את מישהו שהוא מת, היו קוברים את האפר שלו, היו שורפים וקוברים את האפר שלו מתחת, וגם את הבאים בתור במשפחה היו קוברים באותו מקום, וככה זה הופך מליף ללייב, לייב ליף, ככה זה פשוט, זה חוזר למקור בצפון, במרכז, הנשמה הייתה פשוט ממוחזרת לשם, מהעלים בעץ זה היה פשוט עובר הלאה. בגלל זה ליף ולייב זה מילים שהן מאוד דומות בביטוי שלהם. יש המון דוגמאות נוספות, אני לא אדבר על זה יותר מדי, אבל זה בעיקרון. זה נותן פשוט היגיון בהרבה מאוד דברים, מי שרוצה שיחקור על זה יותר, אני גם יכול להפנות למקורות מידע, מי שרוצה, או שאני אעבור בזה בעתיד הקרוב, נראה. אני לא החלטתי עדיין, אבל זה נושא שאני מאוד מאוד סקרן ומאוד מעניין אותי, ויש הרבה מאוד מה להבין ולחבר נקודות, כי הכל מחובר. יש This is centrifugal force, the spinning wheel, the earth spinning. And at the very top is one ringland called Udenma, or Hell, or Asgard, or Midgard. At this very center, this ringland here is 250 kilometers across, 125 kilometer radius. And in the very center of this is Valhalla, or Midgård, the middle of the yard, the middle of the land. If you were looking down from the North Star onto the planet, this is what you would see. It's the very North Pole. This is oh, not so much. It's just that this ring here represents Udama, or hell. And this line here is the meridian, or the meridian line that goes around the planet. There's another one that goes this way, so it divides the planet into 4 hemispheres. This ring is called one Rosti, and Rosti was an information center, so all information is coming from Ra's tour, Rosti. The even cross is called Rosti, the Christian cross, as they call it today, is called Risti. You'll find that this is the American medicine wheel for the Red Indian. He has a ring with a cross in it, which represents the North Pole. I think this here is this head of this Midgård worm, this snake, this mythical snake. This spiral, or this spiral here, is inside the temple. This is the golden spiral
When you see this spiral or this spiral has to do with inside this storehouse in the temple with all these chambers along it. That's what this spiral has to do with. The museum wants to call this a whirling disc because they don't understand what this really represents, the museum, because we've lost this. But there's spinning action here. Also on this stone here, it's nicer to see on this stone. The whirling disc, this actually represents the centrifugal craft, or the centrifugal force of this planet spinning, looking straight down from the very top when the planet was sitting like this. This center point is hell. One ring in the middle. We'll look at another one in the middle. And in the center of that ring is the very north pole of the planet. And as when we died before, we were all burned and our ash was put under our roots of our family tree. And I've said about how this soul went up through the top, through the leaf, and back into the air as this planet is spinning around and around. So all soul, all spirit on the planet spun around and around and entered this hole, what we call the Holy or the Hell League, which is on one island a few kilometers over here from in Helsinki, Finland. They always want to say these are weapons. When you see one lance, but this lance, this pole with this point on it, actually represented the breeder, because we had two forms of the head of the prick. We had one shaped like one klub or club, and he was one kluba. But if a man had one shaft with one pointed, it was one lancet, and one lancet is one lancera, he's one breeder. So when you see the klub or the lance or the sword, these are not, these people had no warfare. Their war was making children. Here's another one here of the centrifugal. You can see this ring in the middle represents the ringland at the top of the planet Hell, and the little dot that's in the very center represents Valhalla, the heaven for the Vikings, which in root language they call Himmel. In Finnish they call it Taivaan or Taivas. So this small hole in the very center represents the hole in the very top of the axle of the planet. There's one hole today. I explained it in the Welcome to Hell tape. And this has to do with the tour. It's two offering systems. Looks to be like snakes, but this is, I think, one bird. This probably is feminine here. The woman is the bird. The man, he's not the bird. So when you see a bird's head, it usually has to do with Akka, Ella, or Guma. These stones are almost 10,000 years old. They want to give a date of 600, 700, because that's when their whole history, their Viking history began. But these rune stones here in Gotland, when they came out of the ice 10,032 years ago, they came to Gotland from this hell because of these glaciers were coming down. And they carved these stones, and all these rune stones is the story of hell. And this thing around the side has to do with some kind of offering system. When the church came along, our whole offering system completely changed. In the Saga, they talk about a queen in this highest family on the planet called Pirouet. The first daughter was called Maya. And Maya is where the word May comes from. Mayan Indians, Mai. The corn's called mais, maize. And this Mai, she had 6 sisters. And these 6 sisters were called hexa, like hexagram. So 6 hexa. So this is what we call one hexa, which means witch in English. Hexa means a witch in root language or Swedish. And in Finnish language, she's called Noita. And there she's sitting there in this position. And here's one tour system. She's making offering systems. These 7 sisters are being, all the women on the planet are offering to these 7 sisters. These 6 sisters is Hexa, their sister Maya the queen, and their mother, who is called Guma or Akka or Ella. It's not so much to say for this, except you can see that in these rune stones they all have one helmet, which this is the form of the phallic, which is one, many of these rune stones have this
forehead, the head that hangs in four. I think these guys here are coming, they're Robbies, they're bringing seed up in one offering system. This here is one of these domestic animals called cow that they created in hell in this Atlantis period. This animal was created from the goat. They made the cow, the pig, and the sheep. They're all created creatures, creatures in English. They're domestic animals. They say here 9th century. They're only about 9,000 years off when they're dating here. Not so much, 9,000 years. Because they don't know their history anymore. They have no idea that the Swedish and the Danish people are over 9,000 years old. They have no idea. They think they come from Germany. So the museum today, they're just guessing, and they're guessing very bad. Without the Bock Saga, they'll never find out anything. They'll just keep guessing and giving wrong answers, so the children get the wrong answers one after one after one. And then their children get the wrong answers one after one. You can see up here at the top, this is one breeder. He has one lance with one sharp point. The swords are not, have nothing to do with killing each other. The swords is one breeding symbol. The sword has one what they call ood. And ood is one blunt end, which represents this breeding system. And of course these discs, they represent the sun. They also, the full moon is one disc. And one disc is one Shiva. This round ring with the hole in the middle like a donut, this is Udin. It's one white ring around the sun with the sun shining out. And this looks like this is one Maya or one swan over here with this dress on. It's hard to tell, but it represents one of these women in this pantheon of the highest family on the planet. Like I said, all these rune stones are the story of hell. They put them into, when they first came out from hell, they wrote this stuff down. There were 7 hills in hell. Here's 7 here. There was always 7 of these 12 boys in the middle, called Bock and Balder. And each of these brothers, there was one sitting, and there was 7 temples in hell. And when the Robbies came from all over the planet, bringing the seed up, bringing the offering up, they were offering to these 7 hills in hell. And there was one of these Bock and Balders sitting on these 7 hills, and they offered to these, and these 7 brothers came back into the ring with the other 5 brothers and the father. There was 13 in all together, 12 boys and the All-Father. And this is part of an old system of offering here. And this is Ukko and Akka, which was Bock and Swan. You can see he has this pointed head. So it means that he also has this sword, which means he's the breeder. This is Akka. She has, maybe this is one moon, which represents her daughter Maya. The woman is the lock, and the man is the key to the lock. But the woman, she... Okay. We begin? Yeah. First, I'd just like to say my name is Jim Chesnar, and this story that I will tell today is one story that was first given to the people of the planet on the 24th of February 1984, just a few, maybe 2 kilometers from where we sit today, and here in Goa, India. Mr. Eeyore Bock, who I had the honor to spend much time in my life to listen to what he had to say. On this day, he gave one story that his family had passed down in one family from Finland, from a time we have no idea about today. The story is based in one linguistic scientific method. There's 29 sounds, and each sound has a mark for the sound and a meaning for the sound. And this whole saga is based around this, what we would call the root alphabet
which the root language came from. All languages on this planet, they all come from 29 sounds. And today I will explain these sounds and the meaning for the sounds. To understand what the sounds really mean, you have to listen to the story that will follow. Because in the story, I will go through these different sounds, and explain what they really mean. I'm going to start with one diagram of one ring that's divided in 4, and in the center is one hole. If you put one compass, you put this compass over to here, you draw a ring, you would create something we call one P. In English we would say pi if you want to find the distance around the ring, but most countries they say P. Their E is, our I is their E. So this is one P, one circle. This line here that comes out from this center point is called one Ra, one Radi, one radius in English. And the center point here we would call one Med. Med is middle in English. Med in root language means middle, Med. And this ringland here had one name called Midgard. In the Scandinavian mythology, they talk about this Midgard. If you went to the very top of the North Pole, which we say is one island, about 3 kilometers in front of Finland, in front of Helsinki, Finland, there are 7 islands. Today there's only 6. They put 2 together. And on this main island, there is one point in the middle of this island. In the top of one hill, there is one hole. Still today, it's covered up by one museum. And this hole in our story is the very true North Pole. It is one hole in the top of the axle of the planet. The ice on top of the planet we call North Pole, but the true pole, if you look at one globe, the true pole, this very North Pole, comes to this island 3 kilometers in front of Helsinki, Finland. In the middle of this island there is one hole, one group in root language, and this hole is in the very top of the pole of the axle of the planet. So we're going to start with this hole, and from this hole you can go this way and draw one line around the planet. You can go from this way and make another line, and now you've divided the planet into 4 hemispheres. So the symbol of a ring with a cross in the middle is actually this North Pole point. In this alphabet, this ringland, Asgard, or I'll explain, it had many names. It has Udenma. If you still go to the Helsinki today, ask anyone where Udenma is, you're standing in Udenma. And Udenma has a center point on this island, and it has a radius of 125 kilometers in both ways, a diameter of 250 kilometers. It's one ringland at the very North Pole, 250 kilometers across. And this is all still exists today. This is where the 4 corners of the world meet, as they say. It's where the 4 hemispheres meet right here. In this ringland, in this story, I will explain one family of people, actually 2 families of people, one group of people called the Asur people. The sound Asur, and Asur are who this family who gave me this story, which I'll explain in the saga how I got this information. The people who come out from this ring are called Vanir people. Inside the ring, the Asur people. Outside the ring, the Vanir people. And I'll explain in the story who these 2 people are, the Asur and the Van people. As and Van. This alphabet starts with at 12 o'clock with the sound E. And E is a pole with a dot, like Hawaii. In English we call it I, but E is at 12 o'clock. And this is the beginning of this alphabet.
There's 23 sounds inside the ring, and there's 6 more sounds outside the ring, which I'll explain in a minute. This first sound is the sound E, and E means in or inside. So we start inside the ring. We come inside the ring, and now E is E, it's the pole, it's a masculine symbol, and the dot above the E is the North Star. So if you came straight up from this, you would come to the North Star, because the North Star is right above this hole in the middle of this ring of land in Finland. The first sound is E. The next sound is the sound Ah. Ah is a clear sound, Ah. And Ah mean the Asa people, because in this story each sound has a mark, and each mark has meaning to it. Our whole writing system is all poles and half circles. 3 poles, 1 pole, 2 half circle, pole, 3 poles. So as you go around, you'll see that the whole alphabet is made by ring, half circles, and poles. We start inside, we go inside. E, Ah is the Asa people, and the Asa people are the people who lived inside the ringland. This family, this Bock family, they were the head of the Asa people. There are no more left, they're all finished today. This whole family is... The next sound is the sound Bay. The sound B, and A, Bay. And Bay means Bori in root language. It means Bjorn, which means bear, or Brust, which is breast. In English, castle, bear, breast. The sound Bay. We come to the next sound is the sound Say in root language. S and A. Say. In English we call it C. And Say is one share ra, or one part of, it's one share, like the moon has one new moon, and this is the sound Say. And Say means one share ra. Also you can cut, you can divide. Say. We come to the next sound is the sound D and A, day. Have a nice day today. In English we call it D. In root language, day. Ah, bay, say, day. And day means dog in root language, and dog means day in English. So the sound day or D means day. And also the day divides from the dark, so the day. The next sound is the sound A. A. And A is E in English, A. And A means ek. And ek means oak tree in English. Because we're all belonging to one family tree called the oak tree. E, A, B, say, de, A. A is a clean sound, a clear sound. A, it's one sound. The next sound is the sound F. And F is A and F, F. And F means fru. We have actually 2 dots here we're missing. And fru means seed in root language. It also means Frey and Freya. Frey is the first masculine on the planet, and his sister Freya is the first feminine on the planet. Frey is where Friday comes from, Frey's dog in root language. And Frey is the Allfather. He is the first father on this planet. He is the god Frey. Frey and Freya. First masculine, first feminine. The sound gay. Gay is the sound G and A, gay. And gay means the ground. In root language, in English we call it ground. Everything comes from the ground. The sound gay means to give. The ground, our mother, she only gives to us. She doesn't take from us. So the sound gay, or G in English, means the ground. The sound H in English, we say in root language, ho, like ho, ho, ho. Ho means home. In English, in root language, it means hell, H-E-L. It means hjarta, which means the heart.
Him means home. Helig means holy. So this whole, it's this ringland here at the top of the planet. This is the home according to us. H or ho, which is an O. The next sound is the sound E, the same sound we have at 12 o'clock. And E is masculine. It's said 2 times in this alphabet. And E is a masculine symbol. Every man has one E, and the top of the E is one dot. And this dot is the future. I'll explain later in the story. The sound E. In English we would say I-E, but it's actually E. The next sound is the sound Ye, like yellow, Ye. And Ye, we call J in English. It's the sound Ye, and Ye means Jarl. And Jarl is one class of people. In English we would call him Earl. The Earls, in root language, he's called Jarl or Jarlet. The next sound is the sound what in English we would say K. We would say K. In root language they call it ko. Ko, which is K and O, ko. And ko means Carl, or the middle class of people. K, ko, Carl. Upper class, middle class. The next sound is the sound L. And L is the sound A, L, L. And L means log, or law, or logic. So this story is based in one logic and one log. The sound L is L in English and in root language. The next sound is the sound M. M is the sound M in root, also in English, M. And M means mone, or moon in English. So when we see the sound M, it has something to do with the moon. The next sound is the sound N. And N, for us, is the knowledge. We spell knowledge, knowledge, K-N, but it's actually knowledge. So N means knowledge, and knowledge is Nordstjernan. In English, the North Star. And the North Star is the star that's straight above the pole of the planet. It's the top of the E. This point up here is called the North Star, the Polaris. And it means knowledge, which I'll explain later. The sound N. E, A, B, C, D, A, F, G, Ho, E, Y, Ko, L, M, N. The next sound, the 16th sound, is the sound OO. And OO is a ring. OO, when you form your mouth, is one ring. And OO is a ring, and Uden, it means Uden. And Uden, I will explain in the saga. I'll explain what Uden is. Uden is the sun. Uden is everything. But Uden is a ring. And the sound oo. Ooh. In English we say O. The next sound is the sound P, which is P and A. And P means pole. In English we say P. Here they say P. And P means a pole. And in root language, pole is pole. In English, pole is pole. One pole. The next sound is the sound Ku. Ku. And Ku, in English, we say Q. But in root language, the sound is Ko and U. Ku. And Ku is quadrat. Ku is mathematics. And Ku is a ring with a pole coming from the middle. And when the sun casts the shadow, it makes this form of a Ku, a ring with a dot in the middle with this line coming out. So Ku is mathematics, quadrat. The next sound is the sound Er. Er. Almost like the sound, have a breath of air, but there's no E. Air, no, but air. It's like the word, maybe the word fair. It's a very fair situation. And air in English is called R, but in root language, air. And air is the king. He's Ra. Ra is the king. He's the As king
I'll explain. We're always asking this Os king, this Os or this king from the Os people. Ra is the light side of the moon. When we look to the moon, there's a dark side and there's a light side. And the light side of the moon is called Ra because the king, he represents the moon on this planet. The next sound is the sound S. And S is the sound A and S. S, S. And S means Sulan. And Sulan in root language means sun. Sulayan, Sulan. And in English we call it sun. So the sound R or air is the moon. S is the sun, Sulan. The next sound is the sound Te. The sound Te is the sound T and A. Te, in English we call it T. But Te is has the meaning of tour. Tour is a very, very big story, which I will go a little bit into the saga. It's a very, very big tour. And tour is your heart friend. Tour is your best friend. And tour is where the word Thursday comes from, Tour's Day. Tour backwards is root. Te-u er-u te, and root means the beginning. This is the root language, the tour language. And tour is your best friend, your tour friend. The next sound is the sound oo, oo. And oo is you in English, you. But in root language it's the sound oo. And it means Ursprung. And Ursprung in this root language means the origin, where the life sprung up from, the origin. The sound oo, the origin in English. And it's one clean sound, clear sound called oo. The next sound is the sound ve. In English we would call it V, but the sound ve, v, and a, ve. And ve means the Vanir people. And the Vanir people, I'll explain in this ring, the Vanir people are the people outside this ring at the top of the planet with the pole in the center. So in this story, I will give it in root language first. This story, this ring of sounds, gives one story. And the root language, it goes like this, which root language is much, much like Swedish is today. So if you understand Swedish, you would all for sure understand this. E is inside. Inside Aseners bori. Say dagens ekens fru grund hell. In Jarnes Karlnes log. Moni Norsheranan Udin Polen Quadrat. Ra Sul Tur Ursprung Vanir E and Aseners bori. In English, I will give it in the English now. Inside the Aseners castle, you see the day of the oak tree's seeds in the ground of hell. Inside the Jarl and the Karl class of people, the logic of the moon, the North Star, the ring, and the pole make Ku quadrat. Ra the moon and Sul the sun are tour friends. They're best friends because the moon gets its light from the sun, so the best friend of the moon is the sun. Ra the moon, Sul the sun are tour friends, heart friends, and the origin of the Vanir people inside the Aseners castle. So it's talking in one story. As I tell the saga, I will explain about these Asur people at the top of the planet, how they moved out to be Vanir people and covered this whole planet in people. And they're coming out from one castle, which I have pictures of the castle. All this is one ring of sounds which will explain. There's much more detail you could put in this, but I want to make it very simple today. Outside the ring, there are 6 more sounds. The sound X, which is the sound A, Ko, S, X. 3 sounds, like Alex, X. Ek is a symbol for the tour. Also, Ek means the oak tree, so S means it belongs to, so
This tour is part of one oak tree system. X. And X, when you say you're like this with somebody, that means you're their best friend. They are your closest friend, your tour friend. The next sound is the sound Y, and this word that it comes with it is called Yggdrasil. Yggdrasil. In English we call it Y. Why do you make it to be Y? But anyway, in the sound, it's the sound Y. It's a clear sound Y. And Yggdrasil is the world tree of all living things. It was one ash tree about 80 kilometers, 60 kilometers to the west of Helsinki, Finland. Anyway, it's one ash tree. It's the woman's tree. It belongs to the highest woman, to the All-Mother, which I'll explain who this All-Mother was in this story. The sound Seta, in English we call it Z, but Seta is a flash. It's like a lightning bolt. Two people have one Seta, one flash, one nice feeling with each other. It's a very big story, but we'll just leave it like that. It's a flash between two people. The next sound is the sound O. O is a mark with a ring at the top, and O means rivers. If you go to the root language, if you say the sound O, they say, yes, it's one O, it's one river. The sound A, which is a pole with actually should have two little dots. A is another clear sound. O is a clear sound. A is a clear sound. And A has to do with agriculture. It's maybe a little bit more female symbol. And like cat. Cat, at in English. The last sound is the sound and has a ring with two dots, and means island. So if you ask someone in Sweden or somebody in South Finland, where is one they'll say that this is called one island. This island here, where this hole is, called Udens the island of Uden. So these sounds, they have marks, they have meanings, and here they also, these last 6 sounds, and this alphabet goes like this: E, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, U, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, O, A, and This last sound actually has 2 sounds. So I can say like that, this Bock Saga, the story that I will tell, is based on this ring of sounds and these 6 sounds outside the ring. But also it's based on 8 powers. Before we had religion on the planet, the people, we lived according to mythology, to mythology. Myth is a story, and logi means logic, so it's a story with logic. And these 8 powers, they go like this. The first one is Hel, H-E-L. And Hel is the North Pole. Hel is where this story comes from. Hel is one very beautiful place on the planet, which I'll explain. The next sound is the sound Bock. And Bock is the family that this story comes from. Bock, this is called the Bock Saga. It's one story that was passed down in one family called the Bock family. So the Bock. E is the masculine symbol for the Bock. E is a pole with a dot above it. Every man has one E. And E is a very, very big sound in this story. Hel, Bock, E. The 4th sound is the sound Uden, Uden. And Uden for us is a ring. Uden is everything, and Uden is the sound, the ring over here at 16. Hel, Bock, E, Uden, and Uden is the sun. I'll explain this in the saga. It's the 4th power. The 5th power is called Ra, and Ra is a very, very big story. Ra will say is the king. Ra is the moon, the light part of the moon. And Ra is part of an old
money system of anyway, Ra. Tur is the sixth power, the sex power. And Tur is your heart friend or your best friend. Tur, where the word Thursday comes from, Tur's dog. They call him Tur today, or Tur's hammer. Woman has Tur, and man has Tur. We both have Tur. The seventh power is called Frey, and Frey is the masculine. Frey is where Friday comes from, Frey's dog. We have one English language called Godfrey, the Godfrey, the Good Friday, the Good Frey, the Godfrey. And the eighth power is called Freya. It's the infinity, it's the last, it's the eighth power. And Freya is the feminine. She is the future. And Freya. 8 powers. Hel, Bock, E, Uden, Ra, Tur, Frey, Freya. And this whole saga is based, as you hear me tell the story, I will explain what all these sounds, what they mean. So the saga is based on the sound system and these 8 powers. And today I just wanted to explain a little bit about this center ring at the top of the planet. If you go to this island in front of Helsinki, there is one hole in the very top in the granite. You cannot see this hole today. It would be very easy to show if we could get the museum there in the Finland to let us expose this. But so far, the museum and the authorities there in the Finland. מספר את הסיפור מאוד מאוד ברור, מההתחלה ועד הסוף, איך באמת כל הסאגה סופרה לא מהמקור, מאותו בן אדם, שסיפר את זה שהתחיל לספר את זה בשנות ה-80, יור בוק, הוא כבר לא איתנו, אבל עדיין הסרטונים הם קיימים, אתם יכולים לראות, הוא אפילו טייל באותם אזורים של הלסינקי, הוא הלך לשם והסביר הכל בצורה מאוד הגיונית, ואתם מבינים, וואלה, הכל מסתדר והכל מתחבר, הכל פשוט מתחבר, הכל בצורה הגיונית. אפילו אתם חושבים, וואו, הזוי, מה, בן אדם אחד סיפר את זה, מה? כאילו זה יכול להיות האמת, אבל אף אחד לא יודע, אבל זה מאוד הגיוני, זה מסתדר באופן הגיוני הכל. אוקיי? ולצערי האנשים זה לא מעניין אותם, הם חושבים שאדם וחווה זה סיפור האנושות, שאלוהים הוא בא והעניש את כולם, שאכלת מהפרי האסור, שאכלת מהתפוח, וכל הבולשיט הזה, חברים. גם הסיפור של התפוח יש לו מקור, יש לו סיפור של אידון, וכל האלה הזאת של התפוחים, תפוחי זהב, וכל הדברים האלה של כל הדברים האלה של גן עדן, שאנחנו רואים גן עדן, פרדיס, זה בכלל, פרדיס גם, יש לזה משמעות. פא זה פאדר, פאפה, או אב, רע, דיס, זה גם מבוסס על משפחה. יש פה הרבה מאוד סיפורים מעבר לזה, אני לא רוצה להיכנס מעבר לזה, כי יש הרבה מאוד מה לדבר. בכללי מה שאני אומר שאנשים מפספסים להבין מה ההיסטוריה האמיתית שלהם, להבין מאיפה כל הבלגן והבעיות האלה מגיעות, כל הבולשיט הזה שאנשים מאמינים היום, במיוחד שהיום אנחנו רואים נפטון, כל העניין של שבטאי בנפטון, וכל האנרגיה של נפטון עכשיו בתוך דגים עם מרקורי היה לא מזמן, אז זה גורם לאנשים להבין מה האמת ומה שקר, אז הכל הופך להיות מעורפל, אתם צריכים להבדיל בין האמת לשקר, מה נראה לכם אמיתי, מה אשליה, אוקיי? זה מדובר על דברים שאנחנו צריכים להבין בעצמנו, להבין את ההבדל בין האמת לשקר. והמון דברים בשנה הזאת הולכים להיות, מבחינה אסטרולוגית, אני גם פתחתי ערוץ מסוים רק לאסטרולוגיה ומומנויות החיזוי, אני אוסיף את זה בלינק מלמטה, אבל יש לנו הרבה מאוד דברים שמתרחשים כרגע, יש לנו את הקיירון ואת הזנב, את הראש הדרקון ביחד, שזה הולך להיות כמה זמן איתנו, בתוך תלה, זה בעצם בא לבחון את עצמנו, לבחון במי אנחנו נלחמים, במה אנחנו נלחמים, למען מה אנחנו נלחמים. למה אנשים עדיין שולחים את הילדים שלהם לקרבות מול עצמם, פשוט להקריב אותם
לישויות רוע, פשוט, איך אומרים את זה? לקריאת נשמות, לקריאת דם. בהחלט עכשיו אנחנו יכולים לראות בשנה הזאת, כל השנת הדרקון הזאת, אנחנו צריכים להתעורר בתוך עצמנו, אנחנו צריכים לדעת איך להשתלט על החיה הזאת בתוך עצמנו, להבין את המקור שלנו, להבין מה אנחנו. להיות מחוברים למקור, לכוח של המקור, לא לכוח, לא לאלוהים שמכרו לך בתוך סיפור בראשית. זה לא אלוהים, זה אלים, זה לא אלוהים אחד, זה לא בורא אחד כמו שאתה חושב. זה מדובר על ישויות, זה מדובר על אלים ברבים. וכל אחד שבתוך נצרות, בתוך אסלאם, בתוך זה, כל המונותאיזם והבולשיט הזה, זה לא יוביל אתכם לשום מקום. זה רק גורם יותר בלבול ובלבול נוסף. להבין את הדברים האלה לוקח המון זמן, המון למידה, המון השקעה. להסתכל על הדברים מקרוב, לחקור על זה כמו שצריך. זה גם מה שמרקורי מסמל. מרקורי מסמל לראות את הדברים הקטנים, לחקור, לראות, לחשוב, עובדות, אוקיי? דברים כאלו. אנשים חושבים שאבותינו הם מטומטמים והם לא מבינים כלום, אבל זה הפוך. אנחנו הולכים אחורה, אתם לא מבינים? הם מנסים למסור לכם איזושהי אינפורמציה, ואתם פשוט מתעלמים מזה. ואני אומר לכם, אני פשוט, היום, אני לא יכול אפילו לקרוא בני אדם בחוץ שהם חושבים שהם בני אדם. הם נראים כמו בני אדם, אבל הם ממש, הם לא מגיעים להם לקרוא להם בני אדם בכלל. איך עדיין אנחנו לא מבינים שאנחנו צריכים להשתלב עם כל השבטים בעולם. אנחנו בני אדם עם אותם זכויות מולדות. יש לנו ריבונות. מה, עכשיו אתה מזדהה עם איזשהו דגל מסוים? ומה מצחיק שרוב האנשים פה אפילו המקור שלהם, אפילו לפי מבחינת תורשתית אני מדבר, הם לא מפה. אבל מה הם מזדהים עם הדגל, עם המדינה, עם הזה, עם הפה, עם השם, אבל אין להם מושג בכלל לגבי מה ההיסטוריה פה, מה המשמעות בכלל של המילה ישראל, שזה שילוב של 3 אלים, אייסיס, רע ואל, שזה הכל במקור מצרי. כל זה הולבש כדי לעבוד על האנשים. כל התרבויות האסטרותיאולוגיות האלה. הם הפכו את כל החוכמה של הכוכבים, הם פשוט סוגדים לכל כוכב בנפרד, זה האלוהים שלי, זה האלוהים שלך. והם באים להילחם כמו ילדים קטנים, פשוט חבל שילדים נהרגים, חבל שבאמת אנשים חפים מפשע נהרגים, נרצחים. ואני רואה שאנשים איבדו את זה לגמרי. אנחנו רואים את זה גם עכשיו, שגם מבחינה אסטרולוגית, אני לא אדבר בסרטון הזה לגבי זה, אבל אנחנו רואים עד כמה אנשים מתחילים להראות את הנרסיסיסטים שלהם בבחוץ. כמה הם נרסיסיסטים מבחוץ, כמה הם חושבים רק על עצמם. הכי מצחיק שלא אכפת לכם אפילו מהאנשים שלכם פה. אם היה באמת אכפת לכם מהמשפחות שלכם, מהילדים שלכם, הייתם פאקינג מוצאים את הילדים שלכם מהבתי הספר, מהמערכות האינדוקטרינציה שלכם, ולא הופכים אותם לעוד עבדים של דור שני, ודור שלישי, ודור עשירי, ודור 11,000, ו11 מיליון, לא יודע כמה. לא מלמדים אותם שום דבר בבתי הספר האלה, חוץ מלהיות עבד צייתן, שלא עושה בעיות. לא מלמדים אותם כישורי חיים. באמת שיכולים להועיל בחיים.
לא, אנחנו נשים אותו, לזרוק אותו באיזה בית ספר, באיזה מערכת חינוך, יאללה, שיעצבו לו את הקופסה, שיעשו מה שהם רוצים עם הילד הזה. אבל מה הם אוהבים אותו, הם אומרים שהם אוהבים אותו, אבל שולחים אותו לצבא להירצח שם, למות בעד ארצנו, בעד מדינה, בעד דגל. ואתם תבינו שהקרמה היא תבוא אליכם בסוף. אני יודע מה אני צריך לעשות. אני יודע שאנשים לא אוהבים לשמוע את מה שאני אומר. אני יודע שאם אני אגיד פה, שהציונות זה התרמית, זה פשוט בולשיט שהוא אידיאולוגיה סתנית, נרסיסיסטית, סתנית, כדי לשלוט באנשים, כדי לגרום לסבל ולריקבון ולמלחמות, ופשוט סתם לשקר לאנשים. לי לא מגיע, לך לא מגיע לחיות פה, לי מגיע לחיות פה. מישהו מפגר מהשבט שלך בא להרוג מישהו פה, אז אנחנו נרצח את כל השבטים שלך פה. גם את הילדים, גם את המשפחות, גם הכל. ושתחשבו, גם מרקורי בחודש הבא הולך לעשות נסיגה בתלה. תלה כרגע גם יש את הקיירון ואת הדרקון, את ראש הדרקון, הכל שם בתלה. בא להחזיר אותנו לדבר הזה. אנחנו צריכים, הולך משהו, איזשהו גלגל הולך להחזיר את עצמנו למשהו מסוים כדי שנבין עוד הפעם. וזה משהו עם לחימה, והשנה קרוב לוודאי זה גם יהיה. רוסיה, אוקראינה, ישראל, פלסטין, רוסיה, אוקראינה, קוריאה צפונית, קוריאה דרומית, בולשיט, הכל בולשיט. אתם לא מבינים עד כמה אנשים יכולים להיות מטומטמים כדי בכל העולם להרים גדלים, זה הקבוצה שלי, זה הקבוצה שלך. אנחנו כולם באנו מאותו מקור. לכל אחד מגיע למלא את הפוטנציאל שלו פה. אנחנו צריכים לקחת אחריות על ההגנה העצמית שלנו. אנחנו צריכים לקחת אחריות כדי לא להגיע לדורות הבאים, שהדורות הבאים יגיעו לעבדות ולכאוס ולסבל, שאנחנו כרגע פה, רק מחמיר ומחמיר יותר. ואנחנו צריכים להגיע, ופלוטו יעזור לנו לעשות את זה. פלוטו הוא בא והוא נכנס בדבר ישר, מה שצריך. וכרגע החברה הזו צריכה להתחדש. אם לא תתחדש, אנחנו בבעיה רצינית. כל השנים האלה הולכות להיות ממש ממש קשות אם אנחנו לא הולכים לסובב את הסיבוב לכיוון האחר. את הספינה לכיוון האחר. וזה דרוש המון כוח רצון. מכולנו. טוב, זהו, אני חושב שסיימתי לכרגע. אני אחזור לעוד סרטונים בהמשך. אנחנו נדבר על דברים נוספים בהמשך. ועוד נושאים נוספים. אני אשמח לשמוע לתגובות בנושא הזה. אם יש אנשים שרוצים יותר לשמוע על הנושא הזה, פחות, או מה. כי אני לא הולך לדבר על הנושא הזה כל עוד אנשים לא יקחו את הנושא הזה ברצינות ופשוט ירצו לדעת את זה. וישתפו איזשהו דיאלוג בנושא הזה. כי אני לא רוצה להעלות נושאים כאלה שאנשים יעשו צחוק מזה וסתם לא יוביל איזשהו תועלת. בכללי לא אכפת לי איך אנשים בכלל יגיבו לזה, כן? יגיבו לכל מה שאני אומר. אבל זה חומרים שדורשים גם להסביר את זה קשה, במיוחד בשפה העברית. זה דרוש מאמץ וזמן השקעה. אז אני שואל את עצמי, האם זה שווה בכלל להתחיל עם האנשים שיש פה? לאנשים הטמבלים שחיים במקום הזה פה, שנקרא ישראל, לא תקרא למדינה הזאת, לא על הזין שלי איך תקרא למדינה הזאת, על הזין שלי איך תקרא למקום השטח הזה שאתה קורא לו. לא אכפת לי.
אכפת לי מה אתה עושה במעשים שלך. עד כמה יש לך מוטיבציה להבין על עצמך ועל מה שמתרחש בכלל מסביבך, מה שמתרחש בכלל בפלנטה הזאת. זה מה שמעניין אותי. עד כמה אתה בן אדם מוסרי, עד כמה אכפת לך, כמה אכפת לך לדעת מעצמך וממה שמתרחש סביבך. ומה אתה עושה בשביל למצוא עושה בשביל הפתרון הזה. כי זה דרוש עשייה. כל דבר לא נעשה סתם. כל דבר דרוש עשייה, רצון, מאמץ. אתה לא יכול סתם לשבת בשקט ולהסתכל על דברים איך שהם עוברים כמו סרט מסביבך. זה לא בשביל זה באנו לפה. אני אמרתי את זה אולי 20,000 פעם ואני אחזור להגיד את זה עוד הפעם. אנחנו לא סתם באנו לפה כדי לראות את זה כמו סרט. עברנו המון בהיסטוריה שלנו, המון דברים, אסונות שניתקו אותנו מהמקור שלנו, ניתקו את הזיכרונות שלנו, הראשוניים שהיו לנו. אבל מה אנחנו יכולים להחזיר את זה? אנחנו צריכים להפעיל את הגנטיקה הזאת בתוכנו. להתחבר לאינטליגנציית הלב שלנו. ולהחזיר את מה ששייך לנו מלכתחילה. וזה הזיכרונות של עצמנו, מי אנחנו באמת. ומאיפה באנו, מה יש לנו, מה מגיע לנו. אז תודה רבה שהקשבתי, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.